רבקה. רבקה! מה? איפה את? אף פעם את לא עונה לי. תני לי את זה. אני יוצאת היום. היום יום שלישי. כל יום את יוצאת. רק לבזבז כסף. אין נייר טואלט בבית. נגמר האוכל לדגים. אין אפילו ירק אחד טרי בבית. איך אתה רוצה שאני אכין לך אוכל? תירוצים, העיקר לברוח ממני. אני אסדר הכל לפני שאני הולכת. ככה שלא תצטרך לקום. הרגליים שלי יבשות. תמרחי לי אותם. בסדר. אני צריכה 200 שקל. כל יום כסף. כל יום. תזכירי לי מתי בפעם האחרונה הרווחת 200 שקל. לא, אני אגדל למשרד רק אחרי הצהריים. ב-6 אני קופצת לשרה לוי, אולי אני אצליח לתפוס את הבן. לא, בעניין של רבקה ויוחנן נחכה עד אחרי הפגישה עם הצוות הרב-מקצועי ונחליט. אני בספק אם יכולים לחדש לי משהו, אבל את יודעת. כן, פעם ראשונה. בדיוק. טוב, אני נכנסת, נדבר כשאגיע למשרד. ביי. אני מבין שהכוונות שלך טובות, אבל ההתערבות שלך חייבת להיות אך ורק לדבר עם הבת כדי להכניס פסיכוגריאטר לתמונה. כל דבר אחר יכול רק להזיק. אז סיכמנו? תודה. מצטערת על האיחור. הגעת בדיוק בזמן. את מכירה את כולם? לא. אז זאת מאירה, פקידת סעד ומומחית בנושא התעללות. דוקטור אבנר אהרונסון, פסיכוגריאטר. עורך דין אסי מנחם. נעים מאוד. אני אליזה, רכזת הוועדה. נעמי, קיבלנו את החומר מהמחלקה לזקן בעירייה. את רוצה להציג לנו את המקרה? אוקיי, אז ככה. רבקה ויוחנן, בני 80 פלוס, נשואים כבר למעלה מ-40 שנה. תראי איזה גור משתנה. לא דמיינת אותי ככה לפני 46 שנים. אל תדבר ככה. את חייבת ללכת? כן. אל תתעכבי יותר מדי זמן. אני אחזור מהר. אם המדרגות לא ירגו אותי. אל תתחילי עם זה שוב. כל השכנים כבר חתמו חוץ מאיתנו. שיחתמו. אני לא צריך את כל המעלית הזאת. ממילא אני לא יכול לצאת מהבית. אני הולכת. תעשי מה שאת רוצה. אני צריכה כסף. כסף, כסף. תראה, כל המשחה שלך עליי.
תחזרי מהר. אני אשתדל. תחזרי מהר בלי להשתדל. את נהנית להשאיר אותי ככה בבית כמו כלב לבד. אל תשכח את הכדורים באחת. באחת את עוד לא תהיי בבית? שלום רבקלה. שלום. בדיוק רציתי להיכנס אליכם עוד מעט. מה שלומך רבקלה? תודה. אני בסדר, דוקטור אקסלרוד. את יודעת שקיבלנו הצעת מחיר הסופית? תוך חודש יכולה להיות לנו כאן מעלית. אז אולי תעלי ותדברי איתו את. אם הוא בכלל יפתח לך את הדלת, הוא לא זז. אני אנסה. דוקטור אקסלרוד, אני צריכה מרשם. נגמרו לי כדורי השינה. כן, בסדר. טוב, אני צריכה לרוץ. Marcia harnesses this precision control of her fingers to do safety checks on already the way. But what have fingers got to do with the brain? מה את עומדת כמו גולם? בואי תעזרי לי כבר. איפה את? שעות. נו, תעזור לי, אני לא יכולה. לא, אני לא יכול. רגע. אלה הכדורים, לקחת כל 4 שעות, הם חזקים ומאוד מרדימים. רבקה, בואי לכאן, תקשיבי לרופאה. רבקה, הכדורים האלו חזקים ומרדימים מאוד. צריך לשמור עליו. לא לתת לו לקום לבד ולא לאמץ את הרגל. בסדר. יהיה בסדר. תודה. הלוואי ויכולנו לצאת קצת. מה קרה לך? לאן? לנשום אוויר. תפתחי את כל החלונות אם זה חסר לך אוויר בבית. אני לא יורד 3 קומות. את רוצה להרוג אותי? אז בוא נגמור כבר עם המעלית ונחתום. השכנים מהגג הבטיחו לשלם את הרוב. המעלית. זה כל הלנשום אוויר שלך פתאום, אה?
שנוציא אלפי שקלים כדי שאת תוכלי לסחוב אותי למטה, שכולם יראו שאני נכה, שהשכנים ישמחו, יהיו מרוצים. אני אעשה עוד קצת, ככה, ועוד. זה כואב? קצת. אוקיי. יופי, יוחנן, זה משתפר. אתה צריך עכשיו קצת תנועה. ושמש. רבקה, את בסדר? כן. את נראית חיוורת. אתם צריכים לצאת מהבית. קצת שמש, קצת תנועה. כל יום קצת. טוב, אני עוזבת. להתראות. תסגרי את הדלת ותביאי את המפתחות. מספרת סיפורים. אתם צריכים מעלית. זה השמש. ואת הולכת אחריה. אתם צריכים שמש, את חיוורת. את חושבת שאני טיפש? פתאום נעלם לך דיבור. אילמת. תביאי את המפתחות מיד. הלו? שלום נעמי, כאן דוקטור אקסלרוד. כן, דוקטור אקסלרוד, מה שלומך? אני פונה אלייך לגבי פציינטים שלי, שהם גם שכנים שלי. כן. הבעל שבר את הירך וסובל מבעיות לב. אבל הבעיה כאן אחרת. אישה. היא מקסימה ולבבית, אבל בזמן האחרון היא לגמרי כבויה. היא נראית מפוחדת ולא מדברת ומתחבאת. תשמעי, אני אומרת את זה בזהירות, אבל אני חוששת שיש כאן מצב של אלימות. כמה זמן את מכירה אותם? מעל 15 שנים. בזמן האחרון הם לא מגיעים לקופת חולים. אני מכירת אותם אצלם בבית, ונותנת מרשמים, וכל מה שצריך. אני מבינה. תשאירי לי את הפרטים, אני אבדוק את זה. שלום רבקה, מה שלום? שלום. יוחנן ישן? כן. זה יותר טוב. תשמעי רבקה, בזמן האחרון את לא נראית לי טוב. אני דיברתי עם חברה שלי, היא עובדת סוציאלית. לא, רק לא זה, לא. לא, רבקה, היא באמת מקסימה. הוא יחשוב שאני הזמנתי אותה. אני יודעת, אבל תראי מה אני חשבתי. זה לא היה פשוט לארגן את המפגש. מבחינת הבעל, ביקור בית של עובדת סוציאלית, הוא כמובן לא בא בחשבון. וצריך היה להגיע לשם בדלת האחורית. שמעתי על הפציעה שלך, ורציתי להכיר אתכם. כן. נעמי היא אשת מקצוע, עם המון ניסיון. וכל מה שעברת לאחרונה, היא בהחלט יכולה לעזור לך מאוד. לעזור לנו? לא צריכים שום עזרה. נכון רבקה? אנחנו מסתדרים. אני רואה שאתה עם הליכון. כן, עם הליכון, עם מקל, עם תרופות, עם התקף לב. אבל יש אנשים בריאים בגיל שלנו. זה לא נשמע פשוט. ומה איתך רבקה? אני... גם לה יש סוכר. אבל יחסית אליי היא בסדר גמור. כל החיים פינקתי אותה. אתה יודע, יוחנן, בגילך ובמצבך יש לך זכויות מביטוח לאומי. אני יכולה לעזור לך לפנות. אולי אתה זכאי לקבל מטפלת למספר שעות בשבוע. אז מה דעתך שנבדוק את זה? מדובר בעזרה לך ולרבקה, אני בטוחה שזה לא יזיק. אשתי בסדר גמור. נכון רבקה? אנחנו מסתדרים. אנחנו מסתדרים. אני יודעת שאתה אדם עצמאי, וכל העניין של לקבל עזרה בטח לא פשוט בשבילך. אבל יוחנן... אני מצטער, אני עייף.
ואני צריך לנוח. אני אשמח לשמור על קשר. תודה. טוב, תהיו בריאים. תני לי את המפתחות. את תשלמי על זה ביוקר. כן. את לא מתביישת? לשקר לי ככה? מה אתה רוצה ממני? נספרת להם שאני נכה, שיבואו עם המסמכים שלהם ויוציאו את הכסף שלי מהבנק? את חושבת שאני טיפש? תני לי את הכרטיס. תני לי את הכרטיס! את מתארת פה אווירה של טרור. כן, והרבה יותר מזה. האם האישה היא חסרת ישע? רגע אחד. לפני שנכנסים לדיון, חסרים לי עוד כמה פרטים. נעמי, מה עוד את יכולה להגיד לי על האישה? תעזוב לי את היד. אני עכשיו יוצאת. תחזירי את המפתחות! זה מה שמחכה לך, את יודעת? אני יוצאת עכשיו. לא, עכשיו אני לא, יוצאת. את לא יוצאת לשום מקום. תן לי את היד. לא, אני לא אעזוב את היד שלך. רבקה, תפתחי לי. רבקה נסערת והבאתי אותה לכאן בכוח. רבקה, אני שמעתי את הצעקות. אני רואה מה קורה לך. לא, זה לא ככה. קשה לו עם המחלות שלו. הוא מאוד תלוי בי, אבל הוא לא אלים. אני רוצה לשמוע ממך. תספרי לי מה קורה. הוא מאוד חולה. תמיד היה לו טמפרמנט, אבל הוא אדם טוב. המחלות שלו, זה קשה. אם אפשר, אז למה לא להקל עליכם? את בעצמך צריכה עזרה. לא קל לטפל באדם סיעודי. בואי נגיש בקשה לביטוח לאומי. שתגיע מטפלת אליכם הביתה ויוחנן יראה שזה ללא עלויות, אני בטוחה שהוא לא יתנגד. בואי נמלא את הטפסים. את תחתמי על הבקשה ונתחיל את הפרוצדורה. כי זה לוקח זמן. אני צריכה ללכת. אני השארתי אותו לבד. בואי, הוא צריך לקחת כדורים. אבל רבקה, תחשבי על עצמך. אני לא חותמת, לא. את מתארת פה מצב של חשד סביר להתעללות מצד הבעל. האם יש לנו פה מצב של חסרת ישע? קשה לומר את זה בוודאות. היא צלולה והיא מסוגלת לדאוג לעצמה, והיא חיה ככה שנים, אבל נראה שהמצב מחמיר. היא בפירוש במצב נפשי קשה. יש כאן שני אנשים במצב לא פשוט. כן, אבל הוא המתעלל. האישה היא כאן במצב שדורש התערבות. זה אומר שבלי שיתוף פעולה שלה, לנו אין הרבה מה לעשות. שתגיש תלונה במשטרה. המסירות שלך לבעלך מרשימה. זה לא דבר פשוט לטפל ככה במישהו. ולך יש את הבעיות שלך. אני חושבת שגם אם יוחנן היה בריא, לא היה לך קל איתו. אני רוצה שנמשיך להיפגש. אני גם רוצה לנסות לדבר איתו. אני יודעת שאת רוצה בטובתו. הוא איש טוב. לא קל לו. מה את רוצה לעשות? אני לא יודעת. אני שמעתי ממך בפעם הקודמת שקראו לך כמה דברים, ולא הרחבנו את הדיבור. הפעם באתי לשמוע ממך קצת יותר. אתה צריך עזרה והשגחה צמודה. יש לי את רבקה. אני לא צריך יותר מזה. איך אתה מסתדר שהיא לא בבית?
אשתי תמיד בבית. ומה קורה שאשתך צריכה לצאת? למה את מתערבת בעניינים של אנשים אחרים? רבקה, היא חושבת שאת לא רוצה להישאר בבית לטפל בבעלך. תסבירי לה. רבקה, את צריכה עזרה? אני לא ביקשתי כלום. את רואה, גברת? אל תכניסי מחשבות בראש של אשתי. קיבלת תשובה, את יכולה ללכת. רבקה, מה זה הסימן הזה על היד? זה שום דבר. אתמול הייתי שם, זו הייתה הפעם האחרונה שהייתי, הוא היה מאוד מאוד תוקפן, לא היה מוכן לשמוע שום דבר, והשיא היה שהאישה ככה קצת זזה בקורסה והרימה את היד, ופתאום ראיתי שיש לה ממש סימן חבלה של אלימות. אתם מדברות על התעללות נפשית ואלימות פיזית. חוק העונשין מחייב דיווח למשטרה, ועדיין לא קיבלתי תשובה. האם האישה מוגדרת כחסרת ישע? אם כן, האם לפנות למשטרה או לבקש פטור מחובת דיווח? לא, למשטרה זה קיצוני. אני לא חושבת שהאישה הייתה רוצה שנפנה למשטרה. אני לא רואה כאן ברירה מבחינת החוק. אותו אי אפשר להוציא מן הבית. יש לנו כאן מלכודת. אני חושב שחייבים למצות את התהליך עם הבעל, לנסות ולבדוק דרכים לדבר אל ליבו. יש כאן תהליך של רכישת אמון שלך מולו. אני מאוד סקפטית. בואו נסכם. אני מציעה שניקח זמן של בוא נאמר חודשיים, בהם תנסי למצוא פתרונות אפשריים במסגרת בני הזוג. ואם זה לא יעבוד? אז האפשרות היחידה היא למצוא פתרון לאישה. מה, להוציא אותה? אני מבקשת. למה דווקא אותה? תני לנו לסיים. היא צודקת, דווקא להוציא את האישה זה פשוט לא מתקבל על הדעת. נעמי, אני מבינה אותך, אבל הידיים שלנו כבולות כרגע, זה מה שאפשר לעשות. חייבים לפעול במסגרת החוק, אין לנו ברירה. נכון? אם יורשה לי, אז בוא נחליט למשל שלא חודשיים, חודש, חודשיים זה המון זמן, אני ממש חוששת, מה יכול לקרות? במהלך החודשיים האלה אנחנו נבדוק האם האישה היא חסרת ישע. אם האישה חסרת ישע, אני מבטיח לכם את ההתערבות שלה. אני לא רואה שום נתון שמראה שהיא חסרת ישע. אנחנו חייבים ללכת לפי החוק. אני מציעה שנקבל את ההמלצה של דוקטור אבנר ונלך למצות את התהליכים עם הבעל. מה את יושבת ככה? דברי אליי, תצעקי אליי, תרביצי לי, אבל אל תשתקי. יוחנן, תפתח את הדלת איפה מיד. אני צריך לבכות. זה שהבאת אותי למצב כזה כמו חיה. אם נצליח להוכיח שהאישה היא חסרת ישע, נוכל לפעול. לא צריכים להיות קיצוניים וישר ללכת למשטרה. בואו ננסה עוד למצות תהליכים איתו. לפי כל הנתונים היא עדיין לא חסרת ישע. אני ראיתי חבלות על הגוף שלה, מה יותר מזה? היא צלולה בדעתה, היא מודעת למעשים שלה. אני מבינה אותך, אבל הידיים שלנו כבולות כרגע, זה מה שאפשר לעשות. אני שכנה שלהם, אני שומעת את הצעקות. בעלה הוא נעשה יותר ויותר אלים. ואני חושבת שכל יום אנחנו מסכנים את חייה.